הגדרת משקאות אישיים באפליקציה ומזיגתם בבר המים תמי 4 אדג' פלוס. בפעולה זו תוכלו להגדיר את המשקאות האישיים שלכם דרך האפליקציה ולמזוג אותם בבר המים. כדי להגדיר משקאות אישיים, היכנסו לאפליקציה. לחצו על הוספת משקה בתחתית המסך, בחרו את סוג המשקה, והגדירו לפי טעמכם האישי את הכמות והטמפרטורה. לסיום, לחצו הוספה. למזיגת משקאות אישיים בבר המים, לחצו לחיצה קצרה על כפתור התפריט. בחרו את המשתמש המתאים, ורשימת המשקאות האישיים שהגדרתם באפליקציה תופיע על הצג. בחרו את המשקה הרצוי וזהו. שימו לב, במקרה שבלחיצה על כפתור תפריט המשקאות מופיע מסך רשימת המשקאות האישיים ולא פרופיל המשתמשים, זה בגלל שמוגדר משתמש אחד. עוד יתרון ביצירת משקאות אישיים באפליקציה הוא מעקב אחר יעד השתייה היומי בקלות ובנוחות. זהו, מעכשיו כולם יוכלו לשתות מים איכותיים וטעימים יותר.